שלום לפיות שלי וחג חירות שמח, למרות שזה מוזר להגיד שיש לנו כל כך הרבה חטופים, אבל בכל זאת שהלוואי וכולם יצאו לחירות. חשבתי מה אני הולכת לעשות לכם, איזה פריסה אני הולכת לעשות לכם לכבוד החג, והחלטתי לעשות פריסה של מה אתם צריכים לדעת כאן ועכשיו. לפעמים אנחנו צריכים את המילה הנכונה שתרגיע אותנו, שתכוון אותנו, שתיתן לנו תקווה, שתיתן לנו אור בקצה המנהרה, שתסדר לנו את הראש, שתרגיע את המיינד שלנו. אז זאת הסיבה שהחלטתי לעשות את הפריסה הזו. לא זוכרת שעשיתי אותה אי פעם האמת, יכול להיות שכן, אבל לא זוכרת. אז מה שאנחנו נעשה, יהיה 4 פריסות, לא יודעת למה בא לי 4, כאילו מגיע לי בראש 4 מספר. קודם כל נוציא קלף, בואו נוציא קלף שיגיד לנו מהו כאן ועכשיו שלכם, איפה אתם בעצם. זה יעזור לכם להבין אם אתם בחרתם נכון, זה יעזור לי להבין בעצם למה אתם רואים את הפריסה הזו. ונשתמש גם בקלפי מרלין שיתנו לנו סוג של המלצה, מה נדרש מכם. מה נדרש מכם לעשות, מה מצופה מכם לעשות, סוג של כזה שיעור של מה הסיטואציה, מה כאן ועכשיו שלכם דורש מכם לעשות. בואו ננסה ונראה מה יצא לנו מזה. אז קודם כל נוציא את הקלף שיגיד לנו מהו כאן ועכשיו שלכם. איפה אתם כאן ועכשיו? באיזה סיטואציה, באיזה הרגשה. זה פריסה מספר 1. פריסה מספר 2. 3. 4 פריסות. מה אתם צריכים לדעת כאן ועכשיו? זה הכאן ועכשיו בו אתם נמצאים. תסתכלו על הקלפים, איזה קלף הכי מושך אתכם, בא לכם להפוך אותו, נראה לכם שהתשובה שלכם תהיה כאן. מי שאין לו מספיק, זה לא מספיק זמן עבורו, מוזמן לעצור את הוידאו, להתרכז, הכל בניחותא, בלי לחץ. ואנחנו נתחיל. אז זה, שלום קודם כל אלו שבחרו את הפריסה מספר 1, זה הכאן ועכשיו שלכם, ואני רוצה להשלים, להוציא עוד 2 קלפים, מי אתם ומה אתם בכאן ועכשיו הזה, אוקיי? זה כאילו, זה בעצם האקווריום, וזה אתם בתוך האקווריום, כאילו איך אתם שוחים, עד כמה אתם מתוזמנים. מי אתם ומה אתם כאן ועכשיו? מי אתם ומה אתם? לא עשיתי את זה מראש, אבל עכשיו בא לי מחשבה שבא לי להוציא את הקלף של מרלין כבר מראש. זאת אומרת שהוא כבר יהיה לנו בצד, שאני לא אתחיל לערבב בכל אחד מהפריסות 7,000 שנה. בואו נתחיל. זה הקלף שיגיד לנו בעצם בכאן ועכשיו שלכם, מה נדרש מכם, מה מצופה מכם לעשות. זה לפריסה מספר 1, ואני אשים בכל אחד מהפריסות כבר עכשיו את הקלף. יופי. זהו נראה לי. את כל ההכנות סיימתי, אפשר להתחיל. אז אלה שבחרו את הפריסה מספר 1, מהו כאן ועכשיו שלכם? לא רע בכלל. לא רע בכלל. מי אתם ומה אתם?
רק אני ברשותכם רוצה בבקשה להשלים רגע. איזה קטע. קרוב לוודאי לא מדובר פה, השאלה פה לא עומדת בקשר לזוגיות, היא לא עומדת כאן. יש כאן משהו מאוד מאוד מעניין. אני לא הייתי קוראת לזה קונפליקט פנימי, כי אני אסביר תכף למה. אז ככה, תראו אם אתם מזהים את עצמכם. כלפי חוץ, אתם נמצאים בחברה של אנשים, קרובים יותר, קרובים פחות, זה פחות משנה, כי לא משנה אם הם קרובים או לא קרובים, אתם סוג של עשיתם קו. שמעבר על הקו הזה, אתם לא מכניסים את האנשים לעניינים שלכם. מדובר כאן במישהו, מישהי כנראה, איך אני אסביר את זה? אתם כלפי חוץ, אנשים לא מבינים ואין להם מושג בכלל מה עובר עליכם ומה קורה בחיים שלכם. אתם כלפי חוץ משחקים אותה, כלילים, שמחים, תמיד כאילו יש לכם מצב רוח, אתם תמיד שמחים לראות את האנשים האלה, אתם תמיד חולקים איתם רק את השמחות שלכם ורק את הדברים טובים, וכל השיחות שלכם הם כלילות. אתם לא מכניסים ולעולם לא משתפים את האנשים בדילמות שלכם. זאת אומרת, אם עכשיו את נמצאת באיזושהי סיטואציה שאת צריכה לקבל בהחלטות, וזה המצב כאן, שאתם כרגע במחשבות על משהו שקשור לכסף, קריירה, משהו לכיוון הזה, פה סיטואציה היא כלכלית, אוקיי? יש לכם איזה מטרה שאתם רוצים להשיג, ואתם כרגע בעצם חושבים באיזה דרך לבחור בשביל להשיג את המטרה. וזה מעסיק אתכם די הרבה מחשבות. עכשיו, כלפי חוץ, אנשים אין להם מושג שזה מה שעובר אליכם. כאילו שיש לכם איזה דילמה שאתם חושבים על משהו, על התוכניות שלכם, אין להם שמץ של מושג. אני ניסיתי לבדוק את זה, כי כאילו חשבתי שאולי סיבה היא שאתם פוחדים שאנשים יורידו אתכם מהמטרה, שהאנשים יתחילו להגיד לכם לא, אל תעשי את זה, כן תעשי את זה, יתחילו לחלק לכם עצות, ויורידו אתכם או שישפטו אתכם לדוגמה, אבל זה לא המצב. המצב הוא לא כזה. זה לא בגלל שאתם פוחדים מהדעה של מישהו אחר. אתם ממש לא פוחדים מהדעה של אף אחד. יש פה איזה מישהי שבחרה את הפריסה הזו, בן אדם מאוד מאוד חזק. והסיבה שאתם לא משתפים, ואתם כאילו כלפי חוץ, אתם סוג של שמים עליכם מסכה, ואתם כלילים, סבבה, הכל טוב, אין בעיות, אין מחשבות, אין, כאילו הכל כזה קליל ושמח, ואתם כאילו ממש, אנשים חושבים שאתם נטולי דאגות. ולמה אתם עושים את זה בעצם? כי אתם בניתם את עצמכם בשתי הידיים שלכם. מי שמתאמץ זה אתם. מי שמשלם חשבון, פה אישה היא לבד, אין פה זוגיות. אין פה בן זוג שאת משתפת אותו או הוא איתך ביחד. האישה פה לבד, האישה פה מרוויחה את הכסף שלה לבד, משלמת את החשבונות שלה לבד, עומדת בהתחייבויות שלה לבד, לוקחת אחריות עליה, ואם יש ילדים אז גם עליהם, כאילו בעצמה. אין פה מישהו שעוזר לך, אין פה מישהו בכלל שחושב לעצמו שאת אולי צריכה עזרה, או שאולי את לא מסתדרת, או מישהו שלא יודעת מה, יכול כאילו לרחם עלייך או דברים כאלה. את ממש לא, את לא רוצה את הרחמים האלה, את לא מצפה להם, ואת לא, בגלל זה את
לא רואה לנכון לשתף אנשים. בשביל מה? למה? כאילו, אתם תבואו לעזור לי? את גם לא חושבת שאנשים יכולים, ופה אולי זה סוג של מגבלה, למרות שאני לא יודעת מה הסביבה שלכם, כן? עד כמה היא רלוונטית בכלל לקבלת החלטות כאלה, אבל כאילו אין לכם הרגשה שמי שסובב אתכם, אלה שאתם יכולים לשתף אותם, שהם יכולים לתת לכם איזשהו מידע חשוב או רלוונטי בקשר לעניינים שלכם. זאת אומרת, אתם בסביבה שלכם לא רואים אנשים שיכולים לתרום משהו. וזה כבר שאלה למה אתם מסובבים, כאילו, למה זאת הסביבה שלכם. או שיכול להיות שבכללי אתם לא מאמינים בבני האדם, שהם יכולים לעשות כאילו, לתת יד או לתרום או לא יודעת מה. יש פה אחלה ביטחון עצמי, אין ספק, אבל מצד שני, כאילו, אתם סוג של משרתים את הדמות שאתם משדרים כלפי חוץ, וזה אומר שבן אדם שבחר את הפריסה הזו, אתם נורא פוחדים להיות חלשים, אתם נורא פוחדים מהנפילות האלה, של כאילו להיות חלש, להיות זקוק, להיות, כאילו יש פה פחד עיקרי, להיות חסר אונים. אתם עושים הכל בשביל להיות כמה שיותר עצמאים, כמה שיותר חזקים, וכמה שיותר לא זקוקים לאף אחד. יש פה פחד מאוד גדול למצוא את עצמכם חסר אונים, כאילו שאני חסרת אונים, שאני צריכה לבקש עזרה. ופה זה טיפה מזמן לכם שיעור. אתם כאילו מזמנים את השיעור כי אתם מדחיקים את הצד החלש שהוא קיים בכולנו, ואני יודעת אפילו שאצל חרדים דתיים יש אחד השיעורים שהילדים עוברים בחיים, שהם עושים את זה לילדים שלהם, זה ללמוד לבקש עזרה, ללמוד להיות במקום החלש הזה. זה אחד השיעורים, ללמוד להיות במקום החלש ולדעת שאני בן אדם ושאני לא אלוהים ואני לא יכול לשלוט בהכל והכל יכול לקרות, וברגע של משבר אני צריך לדעת לבקש עזרה בשביל לא למות, כאילו, בשביל לא לקרוס. ופה אני מרגישה שכאילו אתם סוג של נורא פוחדים מלמצוא את עצמכם במקום הזה. בואו נראה מה אתם צריכים לדעת כאן ועכשיו. הסיבה היא שאתם רואים את הפריסה הזו, היא לא כל מה שדיברתי עליו עד עכשיו, כן? למרות שכל מה שדיברתי עליו עד עכשיו הוא מאוד רלוונטי אליכם כאישיות, אבל הסיבה שאתם רואים את הפריסה הזו זה שבאמת יש לכם דילמה בתוך הראש שלכם, שאתם מבשלים אותה, לא משתפים אף אחד מסביב, אבל כאילו יש דילמה בפנים, יש מטרה ואתם בעצם בוחרים את הדרך, לא יודעים באיזה דרך לבחור כדי להגיע למטרה הזו. העניין הוא שהמטרה שאתם רוצים זה איזשהו משהו שאתם כבר לא פעם ראשונה מנסים לפתור אותה, כאילו להשיג אותה. את המטרה הזאת אתם כבר לא פעם ראשונה מנסים להשיג, וזאת הסיבה שאתם מתעכבים כזה וחושבים ולא פועלים, אלא כי כבר נפלתם.
כבר נפלתם, כבר... זה סוג של כאילו אתם מסתכלים על זה כי איזשהו משהו, צ'אנס אחרון כזה. צ'אנס אחרון שאני מסובבת את המפתח והמנוע מניע. כאילו כבר סובבתי את המפתח כמה וכמה פעמים והמנוע לא הניע. אתם מרגישים שעכשיו זה הצ'אנס האחרון שלכם להדליק את המנוע. אתם כאילו סוג של, כאילו איך אני אסביר את זה? כאילו עד עכשיו הייתה לכם איזושהי תקופה כזאת, שאתם הייתם כאילו נטולי אנרגיה. בנפילה האחרונה שהייתה בנושא, לקח לכם זמן להרים את עצמכם. נכון לעכשיו אתם באמת מרגישים שכאילו יש לכם את הכוחות. שיש לכם את הכוחות, אתם מרגישים טוב, אתם כלילים, אתם באמת כאילו מרגישים שטוב לכם. וברגע שכאילו נהיה לכם טוב, אתם שוב פעם חוזרים לדבר הזה שלא סיימתם, שלא הצלחתם. אני מקווה שאתם מבינים על מה אני מדברת, כי אני לא. כאילו נפלתי, הייתי צריכה זמן התאוששות מהנפילה הזאת, התאוששתי, עכשיו אני מרגישה סבבה, אני מרגישה כלילות, כאילו הדברים מתחילה זרימה בחיים שלי, ואני במקום ללכת עם הזרימה הזאת ולהמשיך הלאה ולשכוח מזה ולעזוב את זה כאילו, אני חוזרת, כי אני אומרת וואלה, עכשיו כאילו אני מרגישה זרימה בחיים שלי, אני מרגישה שכאילו אופה עליתי על הגל, אני רוצה לחזור ולסיים את מה שלא סיימתי, איפה שנפלתי, אני רוצה לתקן את זה. הקטע הוא שזה לא. כשאתם תגיעו לאן שאתם רציתם להגיע, אתם תבינו, כאילו אתם עושים עכשיו פרסה, חוזרים לאותו מקום איפה שלא סיימתם, איפה שנפלתם, רוצים לתקן את זה, שאתם תתקנו את מה שאתם רוצים לתקן, אתם תבינו שזה לא מה שאתם צריכים, זה לא מה שאתם רציתם, ושזה סתם מעכב אתכם. לא יודעת אם אני מסבירה את עצמי טוב. אתם עכשיו זרימה שנתנו לכם, שאתם כרגע מרגישים, נתנו לכם אותה בשביל ללכת כאילו הלאה, להמשיך הלאה. אבל זה לא משחרר אתכם, הנפילה הזאת שהייתה לא משחררת אתכם, אתם כאילו מרגישים שלא סיימתם שם. שיש עוד, יש לכם הרגשה שאפשר עוד לתקן, שעוד אפשר לעשות משהו. למרות שלא צריך לעשות את זה. אתם, כאילו, מה שהקלפים אומרים, הבן אדם הזה מרגיש שהוא לא מצא את זה עד הסוף, שיש עוד, כאילו, שאפשר עוד לנסות. הוא ינסה, הוא יבין שזה כאילו הסוס מת, ואז זה ישחרר אותו והוא ימשיך הלאה. יכול להיות שבאמת אתם צריכים כאילו באמת למצות את זה עד הסוף, יש פה איזשהו תלות, איזשהו משהו אני לא יכולה להשתחרר מזה. אתם כאילו חייבים לדעת שזהו, כאילו אין פה עוד אפשרויות, ורק אז אתם תרגישו שאתם יכולים להמשיך הלאה. ויכול להיות שזה מה שבאמת צריך לעשות. בשביל שתוכלו להמשיך הלאה. בואו נראה מה מרלין אומר לנו, מה צריך לעשות, להתחבר לילד שבי. להתחבר לילד שבי.
זה מעניין. כל מה שאתם עושים בעצם, הוא לא בא מתוך רצון האמיתי שלכם, אלא מתוך ראש. כי אם אני אוותר, מה זה אומר עליי בעצם? כאילו הכל זה עשיית המוח שלכם, ולא הילד שבנו, זה הלב שלנו. זה מה שכאילו מושך אותנו, לא מושך אותנו. אבל אתם לא מחוברים לרגשות שלכם, אתם מחוברים למוח שלכם. ומוח שלכם הוא זה שבעצם מכריח אתכם להתעסק בזה. אתם כבר לא רוצים את זה. אתם כבר לא רוצים את זה, אבל אתם לא מרגישים את עצמכם. כי מי ששולט כרגע בכם זה המוח שלכם. כאילו אתם חושבים שאם הפסדתם פה, שזה אומר עליכם משהו. שזה מוריד אתכם, שזה אומר עליכם משהו. משהו לא טוב. למרות שזה לא נכון. אז לא יודעת מה סיפרתי פה, אני אשמח לתגובות שלכם. זה מה שצריך לדעת כאן. כאן ועכשיו. אני לא אחזיר את הקלפים לחפיסה, אני לא רוצה שהדברים יחזרו על עצמם. אלו שבחרו את הפריסה מספר 2. זה בעצם האקווריום שלכם, כאן ועכשיו, איפה אתם נמצאים, מה עובר עליכם, מה קורה איתכם. ואנחנו נוציא גם עוד 2 קלפים שיגידו לנו מי אתם ומה אתם בתוך הכאן ועכשיו שלכם. בואו נראה. אם לא הקשבתם בפריסה הראשונה, הוצאתי גם קלף של מרלין אחד שיסביר לנו מה אתם צריכים, מה נדרש מכם, מה מצופה מכם לעשות כרגע, בכאן ועכשיו שלכם. אז מי אתם ומה אתם? בואו נראה. מי שבחר את הפריסה השנייה נמצא בסיטואציה מאוד מעניינת, וזה סוג של בדיקה עבורכם, עד כמה אתם סומכים על החושים שלכם, על האינטואיציה שלכם, ובכלל על עצמכם. כי מה קורה פה בעצם? יש כאן איזושהי, יכול להיות שהכרתם מישהו, אולי יש לכם איזשהו מחזר אקטיבי מאוד, כזה, אחד כזה שלא משחרר, כי יש כאן לחץ עליכם. אתם בזמן הזה, בתוך עצמכם, אתם כבר החלטתם את הכל. זאת אומרת, סתם דוגמה, נגיד עכשיו אני הכרתי איזה גבר, אנחנו מתחילים לתקשר איתו, ואני מרגישה בפנים שלא מתאים לי, אני לא מעוניינת, הוא לא עושה לי את זה. ואני רוצה להמשיך הלאה, אני לא מרגישה שכאילו בא לי להיכנס איתו להיכרות יותר עמוקה, כאילו להמשיך את ההיכרות, אני רוצה להמשיך הלאה. אבל הבן אדם לא משחרר. הבן אדם לא משחרר, הוא, כאילו למרות שאולי אפילו אמרתם כבר שאתם פחות בעניין וכאלה, כי אתם כן משדרים את זה כלפי חוץ, זה לא משהו שאת יודעת, את מחייכת לו ובפנים את לא רוצה, זה לא המצב פה. רוב הסיכויים כן נתת לו להבין שאת פחות בעניין, אבל הוא כאילו לא משחרר. הוא לא משחרר, הוא יותר מזה, אני אגיד לכם, הוא מפעיל עליכם כל מיני מניפולציות וכל מיני דברים שיגרמו לכם להתחיל לפקפק בעצמכם. מנסה לערער כזה, לנדנד אתכם, שלא תהיו כל כך סגורים על עצמכם. עכשיו, את יכולה להתחיל באמת לטעות, שאולי באמת את מוותרת מהר מדי, אולי באמת את לא, אולי באמת כדאי לתת פה הזדמנות יותר, כאילו אולי כדאי להכיר אותו יותר לעומק. יכול להיות שהוא עושה את הדברים הנכונים בעינייך, ואז את מתחילה לחשוב, וואו, כאילו, לא כל יום ככה גבר מתעקש עליי, וואו, לא כל יום גבר ככה משקיע.
יכול להיות שהוא שולח מתנות, או לא יודעת, הוא כאילו עושה כזה, מנסה לגרום לך להרגיש שאת עושה את הדבר הלא נכון, שאת מרגישה לא נכון, שאת טועה. עכשיו, השוס הוא, הפואנטה פה, שגבר בעצמו הוא לא בחר בך באמת. למרות שעל פניו יכול להיראות אחרת, ואת תגידי לי, קטי, אבל הוא ככה, והוא מתקשר, והוא זה, והוא לא מוותר, והוא מתעקש, והוא מנסה לשכנע אותי, והוא ככה, והוא ככה, והוא ככה. נכון, כי הוא רוצה להשיג, אבל הוא לא בחר בך. הוא עדיין, הוא בעצמו לא בטוח שהוא רוצה אותך. מה הוא חושב? הוא חושב ככה, שאת כאילו משחקת אותה משהו. סבבה? הוא לא מאמין שאת באמת קיבלת את ההחלטה, את יודעת, המושכלת ושקולה. הוא חושב שזה סוג של כאילו איזשהו משחק מקדים שלך, איזושהי משיכה שלך, ושצריך להוריד אותה קודם כל. אז מה הוא אומר? אני אוריד ממנה את המשיכה, ואז כשאני אדע מי באמת, בלי המשיכות האלה, אז אני אחליט אם אני רוצה אותה או לא. כרגע אני רוצה, כאילו, הוא מתעקש כי הוא רוצה להוריד ממך משיכה, את מבינה? אבל הוא בכלל לא החליט שכאילו את זאת האחד שלו והוא רוצה אותך וכאילו זהו נעול וסגור עלייך. כי יכול להיות שברגע שתורידי, כאילו סוג של תורידי, כן, במרכאות את המסכה, למרות שפה במקרה הזה 3 הקלפים מסדרה ראשית הם אומרים לנו שאת לגמרי מבינה מה את עושה ואת לגמרי כאילו יכולה לסמוך על עצמך. אבל ברגע שאת נגיד ואת כאילו תשתכנעי ממנו, ואת תגידי כאילו, אולי באמת אני כזה, את יודעת, כאילו אומרת לו מהר מדי, אולי זה הבעיה אצלי, אולי אני, לא יודעת, עם טראומה של פחד מקרבה או כל מיני שטויות כאלה, אז הוא חבל, כאילו אולי זה באמת גבר טוב ושווה, ואני אפספס אותו. כי זה מה שכאילו מנסים להחדיר לך לראש, את מבינה? אז אני אוכל להגיד לך שביום שאת כאילו תיפתחי אליו, יש סיכוי מאוד גדול שהוא יגיד, זה לא מה שחשבתי בעצם, ביי. כן, כן, ביום שאת תורידי את המסכה, הוא פתאום יאבד עניין וילך. ואז את בעצם תצטערי על זה שנתת, כאילו לא הקשבת לעצמך. את תצטערי שלא הקשבת לעצמך. בוא נראה למרלין ללכת בדרך שלי. אין, אני חולה על קלפים, אני חולה עליהם, אני פשוט שרופה. את בחרת נכון, את קלטת נכון, אז זה שיעור בשבילך לסמוך על עצמי. לבחור בדרך שלי. אני רואה שזה לא מה שאני צריכה, שלום הוא לא להתראות. אם מישהו בא ומנסה לשבש את התדרים שלך, זה רק בגלל שהוא יש לו את האינטרס שלו. אם את תאפשרי לו לשבש את התדרים שלך, כל פעם הבאה כאילו, אז את כאילו לא שומרת על עצמך, על הגבולות שלך, את מבינה? לא סומכת על עצמך. וגם את אחר כך תצטערי, ואת תגידי, אבל ידעתי, אבל ראיתי, אבל קלטתי אותו על ההתחלה, הבנתי מה הוא רוצה ממני. את תכעסי על עצמך, לא עליו. בשורה התחתונה, אם את תתני למישהו לשבש אותך, את תכעסי על עצמך, לא על אותו בן אדם שאפשרת לו לשבש אותך. הבן אדם הזה, ברגע שהוא יצליח להוריד ממך את המסכה, הוא יגיד לך, הבנתי, סבבה, זה לא ממש מתאים לי, סליחה, כאילו, וביי. ללכת בדרך שלך, את בחרת פה כבר, את כבר קיבלת החלטות, את כבר קלטת את הכל, כבר שקלת את הכל ובחרת להמשיך הלאה. אל תתני לאף אחד לשבש אותך, כי הבן אדם הזה שכרגע מתעקש כאילו שיש לו אלייך משהו, שהוא צריך אותך, שהוא רוצה, שכאילו אל תפסילי אותי כל כך מהר, לא, הוא בעצמו לא בחר, למרות שכאילו על פניו זה נראה אחרת. זה אותו דבר בנות, אם כאילו אנחנו לא מדברים על זוגיות עכשיו, זה אותו דבר שאת נגיד החלטת לעזוב את העבודה, את החלטת לעזוב את העבודה.
את כבר בחרת כאילו שזה לא הכיוון שלך, את רוצה ללכת לכיוון אחר, ומנסים לשמר אותך, מנסים לשכנע אותך להישאר. ביום שתחליטי שאת נשארת, כל מה שהובטח לך לא יתקיים, ושורה תחתונה תצטערי, כאילו עכשיו יש לך הזדמנות, יכול להיות שהזמינו אותך למקום אחר, לא יודעת מה, או שהפוך, נגיד יש לך מקום עבודה, ואת כאילו הכל טוב שם, ובא מישהו ומנסה למשוך אותך אליו, והוא אומר לך, בואי וזה, אני צריך אחד כמוך, אני צריך זה, ואת החלטת שאת לא, את לא רוצה. והוא מנסה בכל זאת לשכנע אותך שאת טועה ושאת פוסלת מהר ושיש לך פה הזדמנויות והכל. ואני אומרת לך שביום שאת כאילו תסכימי ותעברי, אז או שהוא יכול להפיל אותך לגמרי, זאת אומרת הוא יגיד לך פתאום, את יודעת מה, אין תקן. ואת כבר הודעת בעבודה שלך, נגיד שאת עוזבת. משהו כזה, הבנת? זאת אומרת, זה כאילו סיטואציה, אם אנחנו מכלילים אותה כאילו לכל התחומי חיים שלנו, זה סיטואציה שמישהו בא, מראה עניין בכם, כן? לא משנה באיזה תחום מדובר, מנסה למשוך אתכם אליו, אתם בתוך עצמכם מרגישים שזה לא מה שאתם צריכים, וזה לא מה שאתם רוצים, וזה לא הכיוון שלכם, והבן אדם מתעקש, וזה גורם לכם להתחיל כאילו להשתבש ולחשוב שאולי אתם טועים, או שאולי באמת צריך לתת לו סיכוי, אולי באמת צריך ללכת אחריו. וביום שאתם בעצם תסכימו לזה, אז הכל זה פשוט והתפרק. אתם יכולים לבדוק אותי, איך אתם יכולים לבדוק אותי? תסכימו, אל תעשו כלום, אוקיי? אל תעשו כלום, אל תשנו בחיים שלכם שום דבר, אל תודיעו בעבודה שאתם באמת עוזבים, שאתם באמת כאילו הולכים אחרי הבן אדם הזה, כאילו תשחקו אותה שאתם מסכימים, ואתם תראו כמה מהר הבן אדם מתעדה מהזה שלכם, מהחיים שלכם, כאילו אם אתם רוצים לבדוק אותי. אל תעשו כלום, רק תגידו לו כן, סבבה, אני זורמת. ואתם תבינו שמבחינתו המטרה שלו הייתה רק כאילו לגרום לכם להסכים. לגרום לכם להסכים, ומשם זה כבר לא מעניין אותו. זה מה שהיה להגיד לגבי פריסה מספר 2. זה מה שאתם צריכים לדעת, נכון לעכשיו, כאן ועכשיו, ואנחנו מתקדמים לפריסה 3. מי שלא שמע, לא ראה, הוצאתי גם קלף מרלין על כל פריסה, בשביל בעצם שהוא יגיד לנו מה אתם צריכים לעשות, מה מצופה מכם לעשות כאן ועכשיו הזה. אז הקלף הראשון זה בעצם איפה אתם נמצאים, האקווריום שלכם, איפה אתם, מה זה הכאן ועכשיו שלכם, ואנחנו נראה מי אתם ומה אתם בכאן ועכשיו הזה. איך אתם שוחים בבריחה הזאת. בואו נראה. מי שבחר את הפריסה השלישית נמצא בהתלהבות. זאת אומרת, אתם כרגע פגשתם בן אדם. לא כרגע, אולי לפני, לא יודעת מה. לא זמן ארוך, זה לא שנים, זה כאילו משהו טרי יחסית. יכול להיות כמה חודשים, יכול להיות חודש, פחות מחודש, אבל משהו כזה בטווח הזה. ואתם נורא מתלהבים. אתם נדמה לכם שאתם פגשתם בן אדם בדיוק כמוכם, כאילו במהות שלו. אתם נראה לכם
הבן אדם הזה מסתכל בכיוון שלכם, זאת אומרת לא בכיוון שלכם, שאתם חושבים שיש לכם מטרות, אותן מטרות, שאתם כאילו חושבים אותו דבר, שאתם מסתכלים על דברים אותו דבר, שיש לכם הרבה משותף, זה מה שנדמה לכם. מה שבאמת קונה אתכם בבן אדם הזה, זה שהוא בא אליכם סוג של מלמטה. כאילו הוא בא, הבן אדם הזה בא ואומר לכם, וואו, איזה מדהימים אתם, איזה תותחים אתם, איזה אלופים אתם. הוא כאילו נותן לכם הרגשה שהוא נורא מעריך אתכם ונורא רואה אתכם, וממש כאילו בשבילו כל מה שאתם עשיתם בחיים או עדיין עושים כאילו בחיים, ובכלל איך שאתם חיים את החיים שלכם ואת ההחלטות שקיבלתם בדרך והכל, הוא כאילו נורא מתלהב מזה ואומר, יו, כאילו, אני לידך כלום, אני לעומתך לא עשיתי כלום, אני כזה מעפן בהשתקפות כאילו דרך העיניים שלך, אני, כאילו הוא מוריד את עצמו ומעלה אתכם. אוקיי? זה מה שבן אדם עושה. הוא כאילו בא ואומר, אני מוריד את הכובע בפנייך. את כאילו פשוט וואו, אני רוצה כמוך, אני רוצה איתך, אני גם רוצה איזה. ואתם פתאום חושבים, ויש לכם אולי תוכניות כבר משותפות, ואתם כאילו חושבים שאתם באותו כיוון. וזה מה שגורם לכם, מי שבחר את הפריסה הזו, להתחיל כבר, אני רואה פה תוכניות ארוכות טווח. זאת אומרת, אתם נורא מתלהבים. כאילו נדמה לכם שפגשתם את הבן אדם הכי פתוח, הכי כנה, אחד שמדבר על הכישלונות שלו ועל השריטות שלו, ואחד שככה בלי אגו בא אליכם ומעלה לכם ולא נלחם בכם, אלא רוצה להצטרף אליכם כאילו ולהיות איתכם, וכאילו ממש יש לכם פה הרגשה שאתם מצאתם את הבן אדם שלכם. ואתם כבר, המוח שלכם עובד משרה נוספת, והוא חושב בעצם על העתיד המשותף שלכם, על המטרות שאתם הולכים להשיג ביחד, ואתם חושבים רחוק. בפועל זה לא מדויק. בפועל זה לא מדויק. כן, יש ביניכם איזושהי, יש משיכה, ויש ככה הורמונים בוערים והכל טוב, אבל שני מטות זה קלף שמדבר על אש שכרגע מאחדת אתכם, אבל מטות זה יסוד לטווח קצר, הוא לא לטווח ארוך. זאת אומרת, ברגע שהאש הזאת תקבה, אז פתאום יהיה קר וחשוך וכל אחד ילך לדרכו. ולכן ההמלצה בעצם היא לא ללכת יותר מדי, כאילו ליהנות מכאן ועכשיו. ליהנות מהבן אדם הזה, ליהנות מהאש הזאת, ליהנות מההתלהבות הזו. אבל לא ללכת עם הראש שלכם ולדמיין את העתיד המשותף שלכם, וכאילו לטווח ארוך לא לחשוב על זה. כי כרגע, נכון לעכשיו, הטווח הארוך הזה הוא לא נודע. זאת אומרת, אי אפשר לדעת לאן הקשר הזה יתפתח, ואם בכלל יתפתח, או שבאמת אתם תימצאו את ההתלהבות הזו, ואחר כך זה, את יודעת, ברגע שאנחנו שבעים, אז זהו. כאילו יש פה איזשהו דלק, אבל הדלק לטווח קצר, לא לאילת עכשיו, לא לנסוע לחול, כאילו, זה משהו לטווח קצר. אז גם אתם, אל תיתנו לראש שלכם לקחת אתכם רחוק מדי, לתוכניות ארוכות טווח, או למשהו באמת כזה, שהבן אדם הזה, כאילו אתם לא מספיק מכירים אותו, בשביל לקבל את ההחלטות האלה ולתכנן את התוכניות האלה. בן אדם שבא אליכם, הוא באמת בא ממקום נמוך יותר מכם. ואני לא אומרת, הוא לא שקרן, והוא לא משחק אותה, והוא באמת מתלהב מכם והכל, אבל הוא אין לו את מה שיש לכם. ולא ברור כרגע אם הוא יצליח להרים את עצמו, וכאילו באמת,
כאילו אתם נמצאים במקום שהבן אדם הזה נותן לכם הרגשה שאתם נורא חזקים, שאתם נורא טובים, שאתם נורא, כאילו אני כמוך לא הייתי יכול, כל מיני דברים כאלה. וזה זה מרים לכם, זה ממלא אתכם. אבל מתישהו, באיזשהו שלב, אם אתם תצטרכו לסחוב אותו כל הזמן עליכם, זה יימאס. זה יימאס ואתם כבר לא תרצו, ואתם כבר תגידו, חבר, בוא רגע תעצור שם. שנייה, אני מתחילה להרגיש שאני מבזבזת את עצמי. שאני כבר מתחילה כאילו לאכול מהעוגה של עצמי. כאילו, הרי מה הפואנטה בפגישה של שני אנשים? שני אנשים באים ובונים משהו חדש, נכון? ופה יוצא שבן אדם בא ומתחיל לאכול את העוגה שלכם. שאתם נותנים, מוציאים מהכיס שלכם, ובן אדם אוכל את זה, ואתם מוציאים מהכיס שלכם, ובן אדם אוכל את זה, ומה שאתם מקבלים בחזור בעצם, זה רק את ההתלהבות שלו, ואת ההילולים שלו, והכל, אבל הוא כאילו מעצמו אין לו מה לתת, אין לו מה לשים בצלחת המשותפת הזו. ובאיזשהו שלב אתם תתחילו להרגיש שאתם הולכים למינוס. השאלה היא בעצם עד כמה הבן אדם הזה שכרגע כאילו מדבר ומעלל אתכם והכל, עד כמה הוא מוכן באמת להרים את עצמו לרמה שלכם ולהשתוות לכם ולהתחיל להיות שותף שווה. כי אתם בפועל, אתם בתכלס מחפשים שותף שווה. וכרגע אתם אומרים, סבבה, בן אדם אולי נפל, אולי טעה, אולי לא יודעת מה, פנה בפנייה לא נכונה, אבל אני רואה את הרצון שלו להתיישר. אז קודם כל, תראו משהו מעבר לרצון שלו להתיישר, תראו כאילו איזשהם פעולות שלו שהוא עושה בשביל להתיישר. ופה לא נראה שגם את הפעולות שנגיד והוא יעשה את הפעולות בשביל להתיישר, זה לא נראה שהוא יעשה אותם לטובתכם, כאילו אתם מבינים? אלא לטובת עצמו. כי לפי הקלף הזה, זה כל אחד עדיין שומר על החיים שלו כאילו בנפרד. ואם הוא עושה משהו וקונה משהו, הוא משקיע, הוא עושה את זה בשביל עצמו, לא בשביל שניכם כאילו. גם אם הוא ירוויח משהו בדרך, הוא ישים את זה בצלחת שלו נפרדת, לא בצלחת המשותפת. יוצא שכאילו אתם תשימו בצלחת המשותפת, הבן אדם יוכל, על הדרך, כאילו על הדלק הזה, יכול להרים את עצמו, יכול לעשות דברים שיקדמו אותו, אבל כל מה שיקדם אותו, הוא ישים את זה בנפרד מכם, והוא לא יחזיר את זה לצלחת המשותפת. ואז אתם תגידו סטופ. ולכן לא צריך לחשוב פה לטווח ארוך. הוא נותן לכם, היה לכם את הצורך הזה. היה לכם את הצורך הזה שמישהו יראה אתכם, שמישהו יתלהב מכם, שמישהו יעריך אתכם. אז תהנו מזה. אבל לא צריך עכשיו, אתם מבינים, להתחיל לשים בצלחת המשותפת הזו את כל מה שיש לכם, כי כאילו אתם מאכילים את האש הזאת שהוא נותן לכם. כאילו אני אשים את הכל כדי שהוא ימשיך ויתלהב עוד יותר ועוד יותר ייתן לי את זה. לא צריך. לא צריך. הוא יתלהב מכם גם בלי שעשיתם משהו. ויש בכם את הצורך הזה שמישהו כאילו יראה אתכם, שמישהו יגיד לכם, וואו, כאילו, איזה תותחית, איזה אלופה, או איזה תותח אם גבר רואה את הפריסה הזו. כן? אז פשוט תהפכו את זה בזה. בואו נראה מה מרלין אומר לנו. תחפשו משמעות. מה שנדרש מכם זה להבין את המשמעות. מה המשמעות של כל האירוע הזה? כרגע המשמעות היא שאתם ניזונים מההתלהבות של בן אדם, מזה שכאילו מעריכים, רואים והכל, והבן אדם ניזון מכם, שלא תחשבו שזה בחינם. הוא ניזון מכם, כי אתם כרגע, כאילו אתם צריכים להבין מה הגבולות. מה המשמעות של כל האירוע הזה?
פריסה מעניינת. באמת, בנות, אל תהיו קמצניות, תרשמו תגובות. כאילו, אני רואה במועדון שלנו מה זה שקט מבחינת התגובות. יש אולי מישהי אחד שמגיבה וזהו. אני נעלבת. זה מה שהיה להגיד לגבי פריסה מספר 3, ובואו נתקדם לפריסה הרביעית. אם לא שמעתם בהתחלה, אני גם הוצאתי קלף של מרלין, שיגיד לנו בעצם מה מצופה מכם לעשות בכאן ועכשיו שלכם. זה הקלף שמדבר על הכאן ועכשיו, איפה אתם נמצאים, האקווריום שלכם, הסיטואציה, ההרגשה, whatever. ואנחנו נוציא עוד שני קלפים שיגידו לנו מי אתם ומה אתם בעצם בתוך האקווריום הזה. איך אתם שוחים בו. בואו נראה. לאלה שבחרו בפריסה רביעית, לא יכולה להגיד שיש לכם כאן איזשהו אישיו בחיים. האישה שבחרה את הפריסה הזו היא מלכת הבית. יש לך בית, חיים שבעים, לא חסר לך שום דבר. אני יכולה להגיד שאת כאילו בתוך תוכך, את מרגישה שאת נמצאת בשליטה. שאת כאילו, מה שאת אומרת, המילה שלך היא האחרונה. כלפי חוץ את מאוד כזה מדליקה אנשים, אולי מובילה אנשים, אולי עוזרת ומייעצת לאנשים, וכאילו יש כזה הרגשה של יציבות, שאני יודעת איפה אני עומדת, אני יודעת מה המקום שלי, אני בטוחה במקום שלי, יש לי סמכות מול אנשים אחרים, אנשים מקשיבים לי, אנשים הולכים אחריי, אני בעצם מקבלת החלטות, וכאילו הרגשה כזאת של אני יודעת מה הולך בחיים שלי, אני מאוד אוהבת את המקום בו אני נמצאת, לא רואה פה שיש פה איזשהו עניין בחיים כאילו. שיש כאן איזושהי בעיה, שיש איזשהו קונפליקט פנימי או לא יודעת מה. אז בואו נראה בכל זאת מה אתם צריכים לדעת כאן ועכשיו, מה אתם צריכים לדעת. מה חשוב שתדעו כאן ועכשיו? אתם כאילו נמצאים, או הייתם עד לא מזמן,
באיזשהו קשר, אני לא יכולה להגיד אם זה קשר זוגי, או קשר, או בעבודה, כאילו זה קשור לעבודה, מקום עבודה, קשר שלכם עם מקום עבודה, או איזשהו פרטנר, או איזשהו משהו, אבל היה פה כאילו תקשורת עם מישהו, שבתכלס, הסיבה היחידה שהייתם נמצאים שם, זה שכל אחד, כאילו, לכל אחד זה היה נוח. אתם בעצם, היה לכם את הדיבידנדים שלכם מהקשר הזה, לצד השני גם הוא השיג את המטרות שלו, אבל לא היו מטרות משותפות, זה היה סוג של משהו זמני כזה, משהו, איזושהי פשרה כזאת, זה, נגיד, זה יכול להיות אפילו ברמה של אני לא רוצה להיות לבד, אז בשביל לא להיות לבד, אני בינתיים אהיה איתך, כאילו. זה סוגר לי את הפינה שלי לא להיות לבד, לדוגמה. או אם זה עבודה, אני יודעת שזה לא עבודה שאני רוצה להישאר בה לטווח ארוך, אבל אני אהיה פה בינתיים עד שאני אמצא משהו יותר שווה, כאילו, כי אני צריכה להתפרנס. וזה או שזה כבר נגמר, או שזה הולך להיגמר ממש בקרוב. ותהיה, אני לא מצליחה להבין אם זה כבר קרה או שזה קורה ממש בקרוב, אבל זה הולך להיגמר. זה הולך להיגמר או שזה כבר נגמר, ואז יש כזה הרגשה של השתחררות מזה. אם אתם עדיין נמצאים במקום הזה, כן, שאתם נמצאים עם מישהו, או במקום עבודה כלשהו, או בכלל במקום כלשהו, שאתם לא רוצים להיות בו, שלא באמת כאילו אתם מרגישים שייכות לשם, לאותו בן אדם או לאותו מקום, אבל יחד עם זאת יש איזשהו פחד כאילו לסיים את זה, כי לא ברור מה יהיה הלאה, אז לא צריך. אתם תרגישו הקלה ברגע שזה ייגמר, כי זה לא מקום וזה לא בן אדם שממלאים אתכם. והקטע הוא שברגע שאתם מסיימים עם זה, ומרגישים את ההקלה הזאת, אותו בן אדם כאילו חוזר. אותו בן אדם חוזר אליכם, והוא כאילו שואב אתכם בחזרה. ועוד פעם שם אתכם על ממתינה. לא כל כך מצליחה להבין על מה מדובר. כאילו אתם משתחררים ממשהו, או השתחררתם כבר ממשהו, וזה חוזר אליכם, שוב, לתוך החיים שלכם. ושוב פעם, במקום כאילו, ועוצר אתכם. אם אנחנו מדברים נגיד על גבר שהייתם איתו, כי פחדתם כאילו לא רציתם להיות לבד, או בנפיץ אחרים שהרווחתם מהקשר איתו, הקשר הזה מסתיים בצורה טבעית, כי זה קלף המוות, וזה כאילו איזשהו מוות טבעי והגיוני, כי נגמר הזמן, כי הגיע הזמן, כאילו זה היה משהו זמני כזה, לא יודעת. משהו לבינתיים. זה נגמר וכאילו אתם מרגישים שזהו, אני חופשייה, העולם פתוח אליי, המלא אפשרויות פתוחים אליי. יש לי כאילו כל העולם פתוח לי, את כל האופציות פתוחים לי, אני חופשייה, אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. ממש משתחררים מזה בכזאת קלות ובכזאת שמחה וכיף, וכאילו השתבח שמו לעד. ואז זה בא אליכם בחזרה, ואז זה כאילו שוב פעם נכנס לחיים שלכם, ושוב פעם מכניס אתכם לאיזושהי המתנה למשהו.
ושוב פעם זה כאילו תופס אתכם, ושם אתכם על ממתינה, וכאילו לחכות למשהו, זה כאילו חכי, אל תלכי כל כך מהר. אבל שורה תחתונה, ההמתנה הזאת תביאו אתכם למצב שאתם כאילו מבינים שאתם שוב פעם באותן מגבלויות, כאילו את יודעת, את הולכת, השתחררת מהכלא, כאילו במרכאות, יוצאת לעולם החופשי, רק עוד לא מספיקה לעשות צעד, אומרים לך לא, בואי, הכלא השתנה, עכשיו אין שם סורגים על החלונות, עכשיו אין שם את כאילו עכשיו לא זה, רק תחכי עוד קצת. את מחכה ומגלה ואת מסכימה לחכות, את מסכימה כאילו, בואי נפתח דף חדש עם בן אדם ישן, כאילו. ואז אתם מבינים שבפועל כאילו לא קורה כלום, בפועל אני עוד פעם מוצאת את עצמי באותו כלא עם אותם סורגים, ושום דבר לא קורה. וההרגשה כזאת של כאילו אני קורבן, אני נפלתי קורבן, שאני לא יכולה להשתחרר. כאילו אם אתם, בקיצור המסר הוא כזה, תהיה לכם פה הזדמנות להשתחרר ממשהו, אם אנחנו מדברים בכלליות, כן? תהיה לכם פה הזדמנות, או שאתם כבר קיבלתם את ההזדמנות הזו וכבר השתחררתם, או שבקרוב מאוד תהיה לכם הזדמנות להשתחרר ולצאת לחופשי, ואז בעצם אותו עבר שלכם רודף אתכם ומנסה עוד פעם כאילו להכניס אתכם לשם, ואם אתם מסכימים, אז אני יכולה להגיד לכם שבפעם הבאה יהיה הרבה יותר קשה לצאת מזה. פעם הבאה זה יהיה הרבה יותר קשוח לצאת מזה. והרבה יותר מסובך. ולכן לא משנה מה מבטיחים לכם, לא משנה מה מספרים לכם, אל תסכימו לזה, אל תסכימו לזה. כי אתם תגלו ששום דבר לא השתנה, אלא אם כן אתם רוצים לבדוק את זה. בואו נראה מה מרלין אומר לנו. לאחד את הכוחות שבי, כאילו יידרש מכם הרבה מאוד כוחות בשביל באמת להשתחרר מזה. כאילו זה יהיה מאוד מפתה, זה יהיה מאוד מפתה וזה יהיה מאוד כזה, החלטה מאוד מאוד לא פשוטה, וידרוש מכם ממש כאילו לאחד את כל הכוחות, בשביל לא לתת לגרור אתכם. כי שורה תחתונה, אתם תרגישו שאתם נפלתם פה קורבן. מי שהבין, הבין, כאילו, זה ניסיתי לאחד את זה כאילו למשהו כללי כזה, בשביל לא להיתקע על הדוגמאות הספציפיות, אבל פה חד משמעית כאילו ניתנת לכם הזדמנות לצאת, אל תפספסו את ההזדמנות הזו, כי אם אתם תחזרו שוב פעם, הדלת תנהל ויהיה הרבה יותר קשה לצאת משם, ואתם כאילו תצטרכו להסתפק במעט מאוד. זהו, אנחנו סיימנו את הפריסות שלנו להיום. אני מאוד מודה לכם שהייתם איתי, אני מצפה לתגובות שלכם. מקווה שהייתי מועילה עבורכם, ונתראה בפריסה הבאה. ביי לכם.